בוקר טוב, היום זה יום עם מפנה. סיימתי לעשן את הסיגריות הרגילות. אני עובר לשלב הגמילה בעזרת סיגריה אלקטרונית עם תקן אירופאי חדש ביותר. בסיגריה אין ניקוטין, היא מבוססת על הדבר הזה שנטען בעזרת USB, והדבר הקטן בצד ימין זה בעצם הסיגריה, זאת אומרת זה הנוזל שאותו שואפים. הוא מאוד מאוד לייט, יש לך את התחושה עדיין של אין לך ניקוטין כמובן, יש לך את התחושה של להחזיק סיגריה, יש את התחושה של לשאוף ולהוציא עשן, מאוד מאוד ריח גם נעים. כך נראית הסיגריה, שני החלקים בעצם ביחד. עכשיו אני אראה לכם כיצד אני שואף. טוב, אתם לא רואים את זה, אני שואף ומוציא מן עשן כזה עם ריח טוב. זה בעצם השלב האחרון לקראת הגמילה.